לנצח משחק בשחמט בלי אינטואיציה? מה הכוונה? הכוונה לא לחשוב. היום נשחק כמה משחקים בבולט ונראה אם זה אפשרי. בואו נתחיל. אוקיי, משחק ראשון, אני פשוט הולך לשחק את זה ממש מהר. כמה שיותר מהר. שיט. פספס שחמט באחד. יפה. מכובד. אומייגאד. סור שוב. מהר. שיט. מהר, לא לחשוב, אסור לחשוב, שכחתי. אסור לחשוב. טרייד. שיט. אומייגאד. כן, ניצחנו בזמן. לא יודע מה אני אומר במשחק הזה. קשה לדבר. אוקיי. עכשיו אני רוצה לשחק משחק שאנחנו עושים רק פרימובים. בתכלס רק פרימובים. בוא נראה אם זה אפשרי. אוקיי, בוא נעשה משחק משחק חדש. נעשה בלי רייטינג, כי כשאתה עושה מלא פרימובים אני לא רוצה להפסיד ככה, זה סתם. אני נעשה את זה בלי מובים, סליחה שאני ככה עושה. ואנחנו עושים דקה אחת בלי שום תוספת זמן. התחלנו. בוא נראה מי ישחק. עושים רק פרימובים. אנחנו נשחק את זה הכי כאילו הגיוני, ונשחק את הפרנץ דיפנס. שיט. לא חשב, שיט. מהר. שיט. שיט. לא. רגע. אומייגאד, חבר'ה, זה מטורף. אני לא יודע מה קורה במשחק הזה. לא.
טוב, חבר'ה. נעשה עוד אחד? כן, נעשה עוד אחד, אני חייב לנצח, כאילו. משחק אחד. בואו נעשה עוד פעם. פשוט ממש צריך לשחק את זה מהר, אוקיי? אוקיי. 3, 4. צריך להתכונן, חבר'ה, צריך להתכונן. אני אספר לכם את הרעיון שלי. בגלל שאני לא יכול לחשוב, אני מנסה לשחק את זה כמה שיותר מהר. זה משחק יותר קשה ממה שעשיתי בחיים שלי. אבל אני רוצה לנסות להגיע למצבים טובים. אז אני פשוט אנסה לשחק כאילו את הלא פתיחות מורכבות, מה שאני רוב הזמן עושה. אבל ננסה. אוקיי. שימו סאב. הגענו סרטון קודם ל100 צפיות. זה מטורף. ביומיים 100 צפיות. מטורף. אתם מטורפים. הקהל הכי טוב שראיתי בחיים שלי. ותגיעו לסרטון הזה ל300 צפיות. אני מכוון גבוה כל הזמן. ונעלה סאבים. ויאללה. אוקיי, אנחנו נגד תרמס, בוא נשחק פתיחה מאוד כאילו שאין בה הרבה זה. שיט. אוקיי, הוא עשה טעות. נייס. צריך להגיע לפה. שיט. טוב, אני חייב. שיט. הוא רואה שחמט באחד? אוקיי, הוא רואה שחמט באחד. חוזר למקום שלי. או-אה. זה בלנדר? לא, אבל הוא יכול לקחת פה. שיט. טרייד? אפילו שזה לא טוב לי, עדיין. לא ראיתי אותו. לא. אומייגאד, חבר'ה, זה קשה. באמת קשה. טוב. אוקיי. נעשה עוד משחק. הפעם נעשה בליץ. 3 דקות. שיש לנו זמן לעשות את המובס, כי אני גם בלחץ כל הזמן. בוא נעשה בליץ לא מדורג הפעם, כי אני עוד פעם, אני לא חושב, מדורג אני רוצה זה. אוקיי, התחלנו. פתיחה כאילו שהיא מבלבלת. ניתן לו את כל הסנטר, אני לא כזה אכפת לי מהסנטר. אוקיי. אנחנו בבליץ. יש לנו זמן, זה 3 דקות. יפה, הוא מגן יפה. זה התוכנית. אוי, לא. אוי. אוי. טוב, לא מעניין. אוקיי. maybe. אוקיי, הוא רוצה לעשות את זה. יעשה את זה. אוקיי, זה שונה. הוא לא עשה את מה שציפיתי.
מישהו פה עוד מעט דאבל צ'ק ואז אני כבר הפסדתי. הוא רואה שחמט ואחד? זה מצב מסובך, הוא חייב לעשות. מה? מה? רגע. אבל זה שח. זה שח, כאילו, אני לא מבין מה יש לו. מה? אוקיי. נכון, אסור לחשוב, שכחתי. עכשיו, זה שחמט. זה שחמט, הוא צריך להבין שזה שחמט. אוקיי, אז הוא עושה שח. פשוט בוא נברח. אין עוד שחים, נכון? זה שחמט. נראה לי, נכון? לא, זה לא שחמט, אבל זה יהיה שחמט. כן, אז אני אגיע לפה. אין חשיבות, אסור לחשוב. והוא אוקיי, הוא לא נתן לי. אבל זה עדיין שח. וזה שחמט. יש! אוקיי, קיבלנו גרייט. אני יחסית טוב. כאילו, היה לנו אחלה של המשחק. רואים שאנחנו טובים. אוקיי. ובוא נעשה גם דקה פלוס 2. זה מגניב, כי אתה גם מקבל פלוס 2. בוא נבדוק איך זה. זה יהיה המשחק האחרון שלנו. נראה מה אנחנו יכולים לעשות את זה. עמק שולחים לי הודעות בזמן סרטון. בקיצור, בוא נראה מה אנחנו לעשות את זה עכשיו. דקה פלוס 2. בוא נעשה, תתחילו משחק. דקה פלוס 2. יאללה. צריך לעשות את זה מהר. וחשוב. הכי טוב שאני יכול. יאללה. אוקיי, רגע. אגב, אני חושב שמשחק הבא אני אעשה את קינגס גמביט, כי זה אחלה של דבר, כאילו לעשות פוזישן טוב במשחקים קצרים. ברפיד זה לא עובד, אני יכול להגיד לכם. אוקיי, התחלנו. בואו נשחק את הפשוט פונט של הקינג וקינגס גמביט. אוקיי, הוא לא לוקח, אבל אנחנו עדיין נעשה את זה. אוקיי, הוא לוקח, סבבה. הוא לא רע. זו פתיחה שאני אוהב מאוד לעשות במשחקים, כי זה מאוד מבלבל את האופוננט. אופס, זה טעות. זה לא טעות, נכון? וואו. אוי, queen here. Oh my god. אוי. הופה, חזרנו. אוקיי, הוא עושה קאסל. נשמור על הרץ. אוי, איזה טעות. לא, נגמר לי הזמן. לא. איזה באסה. טוב, זה היה כל היום. באסה שקיבלנו מזה תיקו, פשוט לא הייתי מספיק מהיר, אבל הובלנו עליו.
טוב, זה היה כל היום. נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.